למעשה אנחנו נראה פה ארבע מצגות של סטודנטים שלנו שעשו מהלכים מאוד מאוד מעניינים, יוזמה, ברוב המקרים יוזמה אישית שלהם שבעצם מבטאת מנהיגות, הבנה טובה של המציאות, לקחת תיאוריה, להפוך אותה למעשה עם אומץ לב ניהולי מרשים ביותר. די נדיר לפגוש מנהלים אמיצים. זה נדיר, אני לא פוגש הרבה כאלה. ויש מחירים גם ללהיות אמיץ. אז מנקודת המבט שלי, המצגות האלה גם בעצם משקפות בעיניי, לפחות חזון שאני מנסה להוביל אותו בהרבה מאוד מקומות שאני מעורב בהם, תהיה אמיץ, תלך בדרך שלך. אבל בסוף, בשורה התחתונה, צריך להסתכל על תוצאות. אנחנו לא עושים את זה לשם שמיים, אנחנו לא עושים את זה כי זה נחמד. בסוף, בוא נראה מה השגנו. יש לנו היום כנס בוגרים שנתי ראשון של ההתמחות, שבו בעצם ארבעה סטודנטיות וסטודנטים יציגו מהלכים אסטרטגיים שהם עשו אחרי התואר, בעצם ימחישו איך התואר, הכלים והתבונות שלמדו בתואר הזה תרמו להם להתקדם בקריירה שלהם ולעשות מהלכים מעניינים. המסרים המרכזיים שאני הולכת להעביר לקהל זה איך תיאוריות הופכות להיות ישימות כשיש לך את הכלים ואת המיומנויות להתאים אותם, זה דבר אחד. והדבר השני זה איך זווית הסתכלות אחרת יכולה לשנות פני מציאות. איך אתה מייצר שרשרת ערך? איך אתה מייצר את זה שיחידה לא פוגעת ביחידה אחרת? איך אתה מייצר מרות שליחים שיחידה בעצם מעבירה מקל ליחידה הבאה אחריה, ואותו טירון שאחר כך יגיע לקורס מקים או לקורס הקצינים וכולם עוברים במדרשה, יקבל משהו עם ערך מוסף שיש לו איזשהו חוט מקשר. ממש לאחרונה יצא לי להוביל מהלך מדהים עם המותג הגיס, מהלך אסטרטגי שאני ארחיב עליו במעמד הרצאה. הגיס דייפרס are soft and caressing just like a hug. זה המסר שהאימהות במחקר שעשינו לאחר הקמפיין, זה המסר שהם הלכו איתו הביתה, וזה המסר שרצינו שיספוג. שהחיתול של הגיס הוא רך ומלטף בדיוק כמו חיבוק. זה בדיוק זה. אני לא רציתי שהם ידברו בכוחו של חיבוק. אני רציתי שהם יבינו מה חיבוק עבור ההשראה שלנו ביצור החיתולים. העלינו את נכסיות המותג והגדלנו את הפער שלנו בהעדפה של הצרכנית אל מול המתחרה העיקרי שלנו. לא שכחנו להגיד גם תודה במהלך הקמפיין הזה לכל מי שלקח את החלק. אנחנו עוברים בבתי ספר, יש לנו תוכניות לילדים ונוער, והילדים מאוד מאוד מתרשמים. ואם מכל הרצאה נוציא אחד שיחליט ללכת לכיוון מדעים, אני חושב שעשינו את שלנו. איזה מין חברה אנחנו נהיה אם אנחנו נשיג את היעד הזה? נגיד ואנחנו עוד 4 שנים, לא יודעת איך, נגיד שאנחנו מגיעים ל-100 מיליון. מה אנחנו נהיה? איזו חברה נהיה בשוק? מה יזכרו עלינו? יגידו שאנחנו הכי טובים, שיש לנו את המוצרים הכי מדויקים בשוק? יגידו שאנחנו הכי טובים בסין? יגידו שאנחנו הכי טובים בשוק הרובוטיקה? אם הנהלה תתקשר את היעד שלה ברובד עמוק יותר של מניעים ושל חזון, אז המוטיבציה בקרב כל העובדים תהיה גבוהה יותר כדי להשיג את היעד הזה. והמסר השני הוא, זה שיעד מחירות אגרסיבי, זה יכול להיות מאוד רלוונטי ומאתגר לאנשי מחירות, אבל אתם מבקשים שכל החברה תירתם לדבר הזה, שיהיה באמת שינוי מהותי באיך שאנשים מתנהלים בחברה. וזה לא סיבה מספיק טובה. אז המסר המרכזי שלי לכולם זה ללמוד, להרחיב אופקים, לשאוף, להציב יעדים ולממש אותם, והכי חשוב, להיות אנשים טובים ולייצר חברה טובה יותר. אני חושב שיש לנו היום בקריאה אקדמית אונו, את אחת ההתמחויות הטובות ביותר בארץ באסטרטגיה ויזמות עסקית, אם לא הטובה ביותר. מנהלים שהם גם מנהיגים, כלומר יש להם אומץ, יכולים לעשות דברים מאוד מאוד מרשימים, כמעט לא משנה באיזה תפקיד הם נמצאים, ואנחנו גם נשמע פה דוגמאות של כאלה שמשפיעים מלמטה למעלה.